חג שמח, אנחנו בפסטיבל הגיימינג של ישראל, גיימין 2016, בגני התערוכה בתל אביב. מאוד רועש כאן, המון אנשים, אנחנו תכף ממש עוד כמה דקות ניכנס בפנים. יש כאן עשרות אם לא מאות עמדות משחק, גם של משחקים שטרם יצאו לשוק, כאן בחשיפה ראשונה לקהל הישראלי. יש כאן גם טורנירים בפיפה 2017, במשחקי ספורט נוספים. בואו נראה מה קורה בפנים. ומה שיחקת עכשיו? Dead Rising 4. המשחק עוד לא יצא, נכון? לא. ואיך אתה מתרשם מהמשחק? הוא נראה לי נחמד, נלחמים בזומבים, הרבה זומבים וכמויות, סך הכל נראה משחק טוב. ואיך אתה מתרשם מגודל האירוע, ממה שקורה פה בכללי? זה אירוע שבאמת לא זכור לי שהיה פעם בארץ, זה אירוע די גדול, מושקע, יש הרבה משחקים חדשים שעוד לא יצאו, שיהיה כל שנה אפילו. וככה בבית, כמה זמן אתה משקיע למשחקי מחשב, אקסבוקס וכאלה? ביום יום? כן. אני יודע, 4-5 שעות ביום, משהו כזה. זה משתלב לך עם הלוח זמנים של שאר הדברים שיש לעשות ביום? כן, אני עובד בבוקר, אני בא בצהריים הביתה ואני עושה את זה בזמן הפנוי שלי. ובן כמה אתה? 26. 26, וזה לא קצת מאוחר או שאין גיל למשחקים האלה כבר? גיל. היום משחקים יש לכולם. טוב, גיימרית. בר. בר. עד כמה את בר? 24. במה שיחקת עכשיו? The Gears of War. זה לא משהו רגיל, גיימרית, בנוף הזה של הפסטיבל הזה. את מקבלת תגובות מיוחדות כלשהן? נכון, זה לא משהו רגיל, אבל זה תחום שאני מכירה כבר הרבה זמן, ואני מאוד נהנית ממנו. כמה זמן? 10 שנים בערך. את זוכרת את המשחק הראשון שככה משך אותך לכל התחום? כן, זה היה בפלייסטיישן 1 עוד, זה היה קראש בנדיקוט. הבנתי, ומה את עושה בחיים חוץ מלהיות גיימרית? בין היתר עובדת, לומדת. ויש זמן לזה? בטח, תמיד יש זמן לשחק. כמה זמן את משקיעה ביום נניח? לפחות שעתיים, לפחות. טוב, זה מרשים, תודה רבה לך בר. תודה רבה לכם. אנחנו עכשיו עם רון קלדס, מנהל השיווק של אקסבוקס במייקרוסופט ישראל. בוקר טוב. בוקר, נהדר, צהריים טובים. ספר לנו רון, איפה אנחנו נמצאים? טוב, אז אתם נמצאים בסוג של חלום שהיה לי לפני 4.5 חודשים, שאמרתי, טוב, די, הגיע הזמן להזיז את המחט פעם נוספת בשוק הישראלי, לשוק הגיימינג, ומעבר להשקה של אקסבוקס 1 בישראל ואקסבוקס 360, אמרתי, הגיע הזמן לעשות כנס גיימינג כמו שצריך, לשוק המקומי, לגיימר הישראלי, שיוכל לבוא ולהתנסות בכל המשחקים הכי חדשים, גם משחקים שעוד לא הושקו, לבוא ולהתנסות בהם פה בישראל. ואנחנו נמצאים בכנס שיזמתי, שנקרא גיימין 2016, כנס עם למעלה מ-30 עמדות חוויה שונות, על כל תארת האקסבוקס 1 ווינדוס 10, PCs, ווינדוס 10, של HP, של לנובו, של אסוס, ושל הרבה מאוד שותפים נוספים. עם למעלה מ-450 שלטים, זאת אומרת ממש 450 עמדות שאנשים יכולים לבוא להתנסות, אם זה עם שלט או אם זה עם VR, עם HTC Vive. חוויה. טוב, לבד אני משער שאי אפשר להרים דבר כזה, לא הסתכלו עליך בחצי עין, שותפים? וואו, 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 זה 4.5 חודשים שכל מי שבתוך התעשייה הזאת, הבוקר נתן לי חיבוק מאוד מאוד גדול ובאמת נפעם ממה שהצלחנו להרים, ממה שהצלחתי להרים. אני חושב ש... יודעים שאקסבוקס הוא מותג חזק פה בארץ והוא צובר תאוצה מאוד מאוד חזקה,
וברגע שאני באתי יחד עם השם של אקסבוקס, יחד עם השם של מייקרוסופט, היו הרבה מאוד הרמות גבה בהתחלה של עזוב, זה נישה, זה לא יתפוס, לא יגיעו אנשים. תוך שבועיים וחצי סולד אאוט, 10,000 כרטיסים, שבועיים מראש, אנשים רוצים להגיע לאירוע הזה, והטעות היחידה שעשינו זה שלא לקחנו פשוט את כל גני התערוכה. אנחנו משאירים מקום לגיימין 2017, שאנחנו כבר יודעים את התאריכים דרך אגב. אז באמת, לא, אולי לא רואים את זה מפה, אבל האולם עד אפס מלא, עד אפס מקום, אין מקום לזוז פה, ונראה שזה מצליח, זה גם מתקיים גם מחר, נכון? תשמע, הכנס הוא פה מ-10 בבוקר עד 10 בערב, היום ומחר רביעי וחמישי. באותו זמן יש לנו כנס מדהים שהחברים באייקון עשו בתל אביב, ככה שגם אם אתה מגיע לאייקון בבוקר או מגיע לאייקון בערב, אתה מוזמן לבוא ולקפוץ לכנס, כמובן אם יש לך כרטיסים, אם לא אני מצטער, שנה הבאה אני בטוח שניתן יותר מקומות, אבל כן, מלא לגמרי, יש לנו את האולם הזה ואת האולם הנוסף של הארנה, מטורף, מטורף. איזה שם חדשות, דברים מעניינים על העתיד של אקסבוקס בישראל? תראה, קודם כל היום השקנו את Xbox One S, הקונסולה החדשה פה בארץ, זמינות לקהל הרחב, ממש חודשיים אחרי ההשקה הבינלאומית. אני חושב שזה זמן תגובה מאוד מאוד מדהים, יש עדיין מדהימות ברחבי העולם שעוד לא השיקו את Xbox One S, ואנחנו מציעים אותו. יש לנו חבילות מדהימות של Xbox One S לקהל הישראלי, עם לייב של 3 חודשים שמאפשר לו ליהנות ממשחקים חינמיים בכל חודש. פה בכנס אנחנו מציגים הרבה מאוד משחקים שעוד לא הושקו, לדוגמה כמו Dead Rising שמושק רק עוד 3 חודשים, או For Honor שעדיין אין לו תאריך יציאה והוא שנה הבאה. אנחנו מציגים הרבה מאוד משחקים חדשים, וזו הזדמנות נהדרת לבוא ולהתנסות בהם. טוב, תודה רבה, אנחנו נתראה גם בכנס של השנה הבאה, ובהצלחה. תודה רבה לכם, תודה.